שלום לכם חברות וחברים, אז אנחנו נסכם את הזמן הזה שאנחנו נמצאים בו. זה הסתדרות המורים, ארגון המורים, הפסיקו עם השביתות, לא הפסיקו עם השביתות, אבל בסך הכל אנחנו בקטע של לזהות שמערכת החינוך, משרד החינוך הוא ברגע כזה של פשיטת רגל טוטלית. זאת אומרת שאם אתם עולים לכיתה י' וי' א' בעיקר, בבתים עוד איכשהו אפשר להתגלגל איתם כי הם זוכרים את השנה שעברה, לא תהיה מערכת שתגבה אתכם, לא תהיה מערכת שתלמד אתכם. יכול להיות שכמה בודדים מכם, כמה בודדים מכם יהיו בבתי ספר טובים שמורים משקיעים, אבל רובכם הגדול תהיו בבתי ספר שכנראה לא יכינו אתכם מספיק לבחינות הבגרות שיהיו. אני מדבר בעיקר למתמטיקה ופיזיקה. מהניסיון שלי, אני לא לוחם את המלחמה של אתמול, אני לוחם את המלחמה של מחר. כלומר, אני נערך לקראת מה שיקרה. אני חוזה מה יקרה, ולפי זה אני נערך. ולכן בקיץ הזה אני אעלה הרבה קורסים שילמדו אתכם את כל הנושאים שצריך במתמטיקה ובפיזיקה, עד כמה שאפשר, עד כמה שהכוח ייתן, להכין אתכם, בעיקר תלמידי כיתה ט', י', וי"א, הי"בים, אנחנו, הם מכירים אותנו כבר, הם איתנו היו בשנים האחרונות, שנה, שנתיים האחרונות, נמשיך איתם לי"ב, שגם כבר שם הכנו קורסים, אבל אתם ט', י', י"א חדשים קצת, י"א אולי פחות, ט', י' חדשים, נלווה אתכם, נכין קורסים, נלמד אתכם כל דבר ודבר. אני פתחתי שרת בדיסקורד, שם אנחנו הולכים לתת תנופה אדירה. יהיו שם כיתות לימוד, יהיו שם לייבים, יהיו המון דברים בדיסקורד שנוכל ללמוד שם וליישר קו. אנחנו בשלב של התקפת טילים על מערכת החינוך שפשטה רגל, ואנחנו ניתן ונהיה אלטרנטיבה. אנחנו, ואני גאה לומר את זה, אנחנו נהיה אלטרנטיבה כי אנחנו נערכנו למלחמה של מחר. בו בזמן של משרד החינוך עוסק בסתימות של לפני 20-30 שנה. אז חברים, אנחנו פה, ניפגש, הכל יהיה בסדר.